אנחנו עובדים כבר שנה יחד, פחות או יותר, אמ, וזה חלק שאני חושב שהוא חשוב לאנשים ששוקלים לעבוד איתי. אוקיי, אז מערכת היחסים שלי עם אלון היא מדהימה. אני אסביר למה. א', אלון זה בן אדם אינטליגנט, שאתה יכול לדבר איתו על הרבה נושאים. בן אדם שיש לו ידע רחב, ולא רק על איזה נושא אחד, לא רק על מכירות, לא רק על עסקי, אלא גם על החיים, גם על זוגיות. לא שעכשיו הוא היועץ הזוגי שלי, אבל הוא ללא ספק, זה מגביר את היכולת לפנות אליו. עכשיו מעבר לזה, אלון הוא לא מישהו שזבנג וגמרנו, הוא תמיד איתך שם ברקע, מלווה אותך גם שאתה לא איתו באיזה זום, וגם שאתה לא איתו באיזה פגישה, הוא משתדל כמה שיותר להגיב לך לאורך כל הדרך, גם בערבים, גם בלילות, אם אתה צריך אותו שיגיב לך על איזה מייל, על איזה תוכן שכתבת, הוא תמיד שמה והוא נצמד. אני חושב שזה מערכת יחסים מאוד מאוד צמודה, זה הרבה יותר מייעוץ, זה יותר ליווי, גם אם אפשר לקרוא לזה ייעוץ, זה הרבה יותר ליווי מאשר ייעוץ. כן, אמ, זה באמת פוקוס שהסטתי, זה מעניין. בואו נדבר קצת על הדברים שעשינו לאורך השנה הזאת, נושאים שנגענו בהם. אחלה, אז אני חושב שהפורטה הגדול של אלון זה הנושא האסטרטגי. יש לו הרבה יכולות, אבל אה, אני חיפשתי הרבה זמן מישהו שיעבוד איתי ברמת האסטרטגיה הפסיכולוגית של המותג שלי. ויש לאלון ידע עמוק ברמה הפסיכולוגית על הלקוחות ועל ממשק העבודה מולם. אז אנחנו המון המון מתמקדים בלהסתכל על התוכנית השנתית ולהסתכל על טווח ארוך, איך אתה בונה את הזהות של המותג. זאת אומרת, אנחנו פחות מתעסקים בפיצ'ס קס ויותר מתעסקים באסטרטגיות. עכשיו, כל פעם אנחנו לוקחים נושא אחר ומתמקדים בו, זה יכול להיות אסטרטגיית השיווק, אסטרטגיית המרקום, אסטרטגיית התוכן, אסטרטגיית המכירה, אסטרטגיית ניהול עובדים. עכשיו, גם שיש לך משהו נקודתי, אז אלון יודע לתת את המענה הנקודתי, בגלל הידע הארגוני שלו, זה ידע רחב, הוא לא בא רק על שיווק. אז לדוגמה, היה לי איזה קושי בגיוס עובדים, הוא דייק לי את זה, פתרנו את זה, ניגשתי לפתור את זה, והתקדמנו הלאה, זאת אומרת, פתרנו את זה. אז תמיד ההסתכלות היא רוחבית, ולצד משימות מאוד ברורות מה לעשות, כדי לדייק את התוכנית, שגם תפעל, לא רק שנכתוב אותה, אלא גם שנעשה אותה. אני חושב שהפסיכולוגיה שאלון מבין בה, היא ברמות הגבוהות ביותר, זאת אומרת, רוב היועצים מאוד מאוד מבינים טקטית כזה. להיכנס לראש של בן אדם, של לקוח מהצד השני, ואיך הוא רואה את הדברים, זה משהו שנדיר מאוד למצוא אצל יועצים עסקיים, וזה אחת הסיבות המרכזיות שאני עם אלון. הדבר האחרון שאנחנו צריכים לדבר עליו, החלק השלישי, זה תוצאות. איך אתה רואה את התוצאות של המכללה אחרי שנה? יפה, אז התוצאות ניכרות לעין, יש שיפור בביצועים, גם של השיווק, גם של המכירות, אנחנו בתהליך, אז אני מאמין שהתוצאות ישתפרו אפילו עוד. העניין הוא שעוד לפני התוצאות, אני חושב שספרה צריכה איזה עדכון גרסה, וברמת המיתוג שלה, כן, אלון הביא איתי את הסיפור של ספרה עם מכללה שעוזרת למקצועות הטיפול. עכשיו, ברגע שאתה עושה את זה, ואת כל השורשים של המותג שלך מותח בצורה מדויקת, כמו שעשיתי עם אלון, זה לבד מביא שיפור בתוצאות. כי כשאתה יותר מדויק, התוצאות שלך יותר טובות. אחד הבעיות של העסקים זה הפיזור הזה. פה היה דווקא דיוק, וכשאני מדבר על תוצאות, אז אני מדבר על, כן, יש לנו יותר לידים, כן, הלידים שבאים יותר נכונים, כן, הספראית השתנתה, כן, התחלנו לבנות שפה נשית ושבט נשי של ספרה, וזה כבר מתחיל לרקום עור וגידים. זאת אומרת, לגמרי תוצאות ותוצאות קורות, צריך לקחת בחשבון שאין דבר שהוא זבנג וגמרנו. אני ממליץ כן. ללכת עם אלון לטווח ארוך, כי אסטרטגיה היא לטווח ארוך, ואני ממשיך איתו בכל הדרך.